The route guidance would start now. This is a fairly Muslim neighborhood. I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. בכל המקומות שבהם הסתובבתי באירופה לחפש אחר התעצמות האסלאם, פגשתי גם את הקהילות היהודיות. אם מישהו יש לו איזה צורה של יהודי, הוא בסכנה. שנאלצות להתמודד עם השינוי הגדול הזה ולהסתגל למצב החדש. ניכר שמאז סיום מלחמת העולם השנייה לא הייתה תקופה שיהודים הרגישו בה במצוקה רבה כל כך. There are two policemen 24 hours here outside. המשחק של נבחרת ישראל שפוצץ על ידי המון מוסלמי בשוודיה. דרך רב שהוקע על ידי מוסלמים ברחוב בגרמניה. אחד מהם שאל, אתה יהודי? חטיפה ורצח בעינויים של אילן חלימי בצרפת. הם עינו אותו במשך 3 שבועות ואז פשוט זרקו אותו, מכוסה בכוויות ודקירות. ובמרץ השנה, רצח של מורה ו3 תלמידים בבית ספר יהודי בטולוז. אתם מוזמנים למסע בין הקהילות היהודיות באירופה בעקבות התעצמות האסלאם. יש אנשים ברחוב ש... שונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים. מסע שמספק לנו הצצה לאנטישמיות החדשה, זו שבעקבותיה התקריות האנטישמיות הופכות ממעשים יחידים לגל של ממש ההולך ומקצין. אירופה של היום חובה גל אנטישמיות שמופנה כלפי היהודים מצד המיעוט המוסלמי ההולך ומתעצם. כמה שנים, היה פסטיבל, אז היה שם אחד הגיע שהוא היה סומלי והתחילו לדבר על השיער של הבן שלי, מאיפה אתה, מאיפה את זה, אז הוא אומר, אני מישראל. אז הוא אומר, יהודי? כן, יהודי, אני יהודי. איכשהו גמר להגיד את המשפט הזה, אתה רואה איזה בחור פלסטיני מגיע, אומר, מי זה היהודי? הכל בערבית, כן? ושהוא הצביע לו על יונתן, אז הוא התחיל להקרות את יונתן. הכר אותו. וכשהוא היה על הרצפה, נתן לו מכה ואמרנו, אתה גאה עכשיו להיות יהודי? אתה גאה להיות יהודי? הוא שואל, ערבי במלמו בשנות ה-2000, שואל אם יהודי גאה להיות יהודי. האדמה מוארת, אנשים לא מרגישים את זה אפילו. הם חיים בעולם אחר לגמרי. מתי הם ירגישו את זה? כשיהיה הפיצוץ. פלאפל, במלבונגן אני הייתי הראשון. הפלאפל נמצא בצד הזה. אמנון צוברה הוא אחד האנשים הפעילים ביותר בקהילה היהודית הקטנה של מלמו. כשהגיע לכאן לפני 27 שנים והביא איתו את בשורת האוכל המזרחי, הים תיכוני, למקום, הגירת המוסלמים עוד לא נראתה באופק של העיר האירופאית, הצפונית והשקטה הזאת. כשהערבים ראו שזה הולך עם פלאפל, אז הם התחילו לבנות בעצמה ופתחו בכל פינה פלאפל, קבב, שווארמה. לא יכולת להישאר שם? אני לא חושב שהייתי רוצה להישאר, כי הזמן היה ללכת משם. כמו הרבה עסקים של יהודים ואפילו ישראלים שהיו באזור, הרבה נסגרו במשך הזמן. וכשאתה רואה את זה היום? היום אני אומר, טוב שעזבתי את המקום. אם הייתי נשאר, אני מתאר לעצמי שיכול להיות לי הרבה בעיות. אז היה עדיף פשוט לגמור ללכת. בעשור האחרון האוכלוסייה המוסלמית הלכה והתעצמה, וכיום היא מהווה כ1/5 מאוכלוסיית העיר. במקביל הלכו ותפחו התקריות האנטישמיות, ואלו הובילו את היהודים כאן לעמדת התגוננות. זאת הגננת תקווה. תקווה מכפר יונה, נתניה. זה היי, זה שלום, זה אני לא מדברת עברית. Tell me about this building. The bottom floor we have the congregation hall, where we have parties, bar mitzvahs and stuff like this. Fourth and fifth are offices and apartments. We have had suspicious cars driving by. We have had hatred emails and phone calls that have come to the community. It can be more or less from anyone that doesn't like the Jews, doesn't like Israel. אתה ערב? נעים מאוד, צבי. אז בוא, אנחנו איתך. בוא, ניכנס.
אני כבר התחלתי לחשוב איך אני אתקשר אליכם. הייתי ככה מלא להיות פה עכשיו. למה? מה קרה? שלום, כמו נמצאים? רב הקהילה שניאור קסלמן לא סס לדבר איתנו. הוא חושש שאם יחשוף את מצב הקהילה, הבעיות רק יחמיר. אני רק צריך להתקשר לראות אם יש משהו ש... שעוד אני לא רוצה לקחת אחריות על עצמי. תתקשר, תבדוק. Good morning. Baruch Hashem, I have a whole gang of people over here on me, in my office. Is there anything that they should not film? זה לא הולך בכיוון טוב. כן. זה רחוק מלהיות במצב שהיהודים לא יכולים לגור פה. אבל יש אנטישמיות פה. מצד מי? מצד מי? לא זאת אומרת. יש את המקומיים, את השוודים, ויש גם את המוסלמים. הם גם מקומיים. אוקיי, אז איך קראת להם? צעירים ממוצא מזרח התיכון אפשר להגיד. אני קורא להם מוסלמים, אתה יכול להשתמש במונח שלי. לי זה לא כל כך מעניין אותי, לא. זה אולי לא מעניין אותו, זה אולי לא באמת קורה, אבל כמה דקות מאוחר יותר הוא נאלץ להתמודד שוב עם המציאות העיקשת במלמו. הלוואי. Jag har kommit för att prata om det är att vi har ju en situation här med pojkarna i skolan. En del av det känner du ju redan till. Men det har också hänt så när han har stått utanför skolan efter skoltid. Där de här har stått och även ytterligare arabiska kompisar utanför skolan. Och så pratar de och verkar hotfulla och pratar arabiska. Skrika på arabiska och någonting att han skulle skicka sina kompisar på mig så de skulle slå mig och sånt. Hur många finns det i din klass? Är det en vanlig klass? Lite om, det var två händelser som polisanmäldes. Mm. Och trots att man hade namn och man hade vittnen, trots allt det här och att skolan hade bevis och allting, så la man ner åtalet. Here you see the anti-Semitic crimes. We keep track of crimes that is motivated by hate. This is assault, harassment, this is discrimination. So it's very, very bad that the Jewish community is targeted the way they are, because we have seen it. In sixth grade, I got beaten up just because I was a Jew. One girl, she wrote on the wall, Jew whore, and stuff like that, so... So you can't say that you are Jewish? I never wear my Magen David. I used to wear it before, but never now. And I'm not telling all the people I'm Jewish, but I'm proud of being a Jew, it's not that. It's just like I'm afraid that people will hurt me or my loved ones. בקהילה הקטנה והחמה הזו יש גם יהודים שמשתייכים לארגוני שמאל וזכויות אדם. אנשים כמו אילנה אדנר, שחיה כאן כבר 36 שנים, היא מלמדת שוודית בקורסים למהגרים ועוזרת לפליטים בתהליכים הבירוקרטיים של רישיונות עבודה וקבלת אזרחות. את עוזרת למוסלמים לקבל רישיונות הגירה? אני לא עוזרת למוסלמים, אני עוזרת לפליטים. אני יכולה להראות לך, למשל, איך אני עובדת. במקרה, יש לי פה את הארגז הכבד הזה. רגע, במקרה יש פה מישהו שלא הכרת לי. סליחה, אוי, זה בשאר. היי, בשאר. הוא פליט, הוא מעיראק. הוא הגיע לכאן כמבקש מקלט מדיני. אתה מבין? You understand? You understand. אוקיי. איך אתם מדברים? בערבית? אנגלית, ערבית, שוודית. פה ניירות כל הלווים שהוא קיבל ממשרד ההגירה, ועכשיו נגיש בקשה, ערעור, לבית המשפט האירופאי לזכויות אדם. פחדת לומר שאת יהודית? לא, אני אמרתי להם, אני מישראל. אז את פלסטינית. אמרתי, לא, אני לא פלסטינית, אני יהודיה. ואז פתאום, כאילו במקריות, כולם ברור שיש לי מגן דוד. יש לי מגן דוד, אמנם קטן, אבל רואים אותו. בשאר ותלמידים לשעבר שלי לא נתנו לי ללכת לכיכר הירקות, לא נתנו לי להיכנס לשום אזור שיש בו ערבים. כתינו מרת אינתו מעטת להחימאיה, עשן מה תדחול ועשיר למשקל. יעני, שעור שחיר עשיר עד היעני. כאון הם נאקליה יעני, ולאגלביה יעני בלמנטקה אגלביה מוסלימה, וכאנת אחדת. In Malmö, Jews cannot walk the streets with, say, the Star of David or a Jewish outfit. That is very, very unsafe. I think half the Jews of Malmö have left, if not more. Malmö, as a community, is mitmaetet. The amount of Jews is small, and I don't see the future for the community. And this happened in many communities around the world, when they left. And that's it. That's how the community is.
This is a Muslim neighbor who's, I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. Here we are just driving past a Jewish school. You can see there's a security guard. The government, last year, and again this year, the first time ever, they gave money for security guards at Jewish schools. This is the synagogue building here. During Operation Cast Lead, a group of people tried to throw a Molotov cocktail through the windows. Now imagine that we had a situation where one of our shuls was burned. Then we would have a community in a state of real fear. It used to be from Nazis. Over the last 10, 15 years, it's far more been the Islamists. And it's amazing how the identity of the anti-Semites can change, and the things that they say just seem to stay the same. Believe me, with well over 2 million British Muslims, anybody visiting Britain would see that anti-Semitism. You have 15 synagogues, 15 supermarkets, two food shops, two meat shops. You have a big grocery shop with 40,000, 25,000 Jewish people walking along the streets here. הקהילה היהודית באנטוורפן, הגדולה ואחת הוותיקות באירופה, מתנהלת עד היום כסוג של שטייטל מודרני. היי, שלום. שלומך, ברוך הנמצא, ברוך השם. בית יהודי טיפוסי בתוך השכונה. יש פה קהילה יהודית מאוד חמה, מאוד מאורגנת. חיים צד לצד עם גויים, בבניין הזה יש גויים. מנסים לחיות כמה שיותר בשקט. זה המוטו שלנו פה. פעם רוב רובה של הקהילה היהודית חיה בצד השני של הגשר. היום מי שנמצא שם הם המוסלמים. תשמע, אתם חושבים, אתה חושב? תהליך זוחל כזה של כיבוש, אבל בינתיים חיים עם זה. תהליך זוכה של כיבוש. אז אם כיבוש, אז עוד 10-20 שנה כבר לא יהיה רובע וגשר. אנחנו נעמוד כאן על איזה אי קטן ונגיד, שמה, פעם... נכון, נכון. אתם לוקחים את זה בחשבון? כן, כן. אם פעם דיברו פה על האנטישמיות ועל הדברים של... שפעם יקרו עוד פעם או לא יקרו, כן? פעם היום מדברים, אם מדברים על העתיד, מדברים על העניין הזה של איך אנחנו נחיה פה עם המוסלמים. Ça, c'est le 9e arrondissement de Paris. C'est un quartier où des Juifs ont beaucoup habité. Et beaucoup sont venus ici, beaucoup de Tunisiens, beaucoup de gens qui venaient d'Algérie, donc ont habité ici. J'étais à la Femkène. Sami Gozlan, מראשי הקהילה היהודית הגדולה של פריז, קיווה שדווקא הקרבה בין יוצאי צפון אפריקה היהודים למוסלמים תיצור שיתוף פעולה בין הקהילות, אך המציאות הוכיחה אחרת. Les restaurants étaient attaqués. Des rabbinim étaient attaqués, des enfants étaient attaqués dans les écoles. Et peu à peu, donc, les gens se sont déplacés et ont laissé leurs magasins. Les Juifs ont toujours eu une position très médiatrice, parce que beaucoup viennent de pays arabes. Donc ils ont plutôt tendance à être accueillants vis-à-vis des populations musulmanes, même si eux ont été expulsés et qu'ils ne peuvent pas y retourner, d'ailleurs, pour beaucoup d'entre eux. בית הכנסת היהודי באחד הפרברים של פריז, בשונה מלונדון, בשונה משוודיה, נמצא בתוך ריכוז של קהילה מוסלמית. בשנת 2000 קלטה מצלמת האבטחה את צעירי השכונה המוסלמים זורקים בקבוקי תבערה על דלת בית הכנסת. רק באורח נס לא היו נפגעים, אך המשטרה לא תפסה את העבריינים, ומאז האבטחה הוגברה. ברוך הבא, בוקר טוב. ברוך הנמצא, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ומה שקרה זה היו צעירים, צעירים שככה רצו בתור מחאה. הדור שההורים, למשל, יש לנו יחסים טובים איתם. כן. אבל הצעירים זה משהו אחר. אני לא יודע איך המדינות האירופאיות לא מתגוננות בפני זה. לא, זה כי יש להם רק דבר משותף, היהודי. Il y a un grand malaise en France par rapport aux Juifs, même si l'État, le président de la République, les ministres, les députés sont contre l'antisémitisme. Les Juifs sentent qu'aujourd'hui, il y a des difficultés. Aujourd'hui, être juif en France n'est plus comme c'était avant.
אסור לצאת עם כיפה היום. אסור להתכנס על יד הבית כנסת. עורך דין שרל בקושה מתמחה בתביעות נגד ארגונים ונגד יחידים שעוברים על החוק הצרפתי האוסר על אנטישמיות. פה זה כל התיקים של האנטישמיות. אנחנו עמוסים מעבודה. מוחרתיים אנחנו הולכים לבית המשפט עם נגד האדון הזה, השמלן מוחמד, והוא ארגן את המהומות בלימוש נגד הישראלים, נגד הציונות. אז למה אתה מתייחס אל זה כאל אנטישמיות? הם לוקחים את זה כתירוץ כדי לתקוף את היהודים ברחובות. זה כמו אקוציה כזאת. יהודים, ציונים, ציונים, ישראל, ישראל, נאצי. וזה הולך וגובר. המעשים האנטישמיים הם הולכים וגוברים. ב-19 במארס 2012 הגיע לסיוע תהליך ההקצנה נגד היהודים באירופה. הרצח של מורה ושלושה תלמידים ילדים בטולוז על ידי צעיר מוסלמי יליד צרפת בשם מוחמד מרח זעזע את כל צרפת ובמיוחד את הקהילה היהודית. Mort des blessés, des gens fauchés, c'est absolument insupportable. Oui, j'entends mon enfant, elle est enfermée dedans depuis 2 heures. C'est une catastrophe, comment on peut laisser faire ça? Comment on peut laisser un homme venir et tuer des enfants devant une porte d'école? C'est pas normal. הרוצח שהותר כמה ימים מאוחר יותר בדירת מסתור ונהרג בפריצה פנימה, לא הותיר ספק בנוגע למניעיו האנטי-ישראלים. Je pense que ce qui l'a influencé, c'est ce qu'il a dû voir. C'est ses multiples voyages qu'il a fait, surtout en Palestine. Donc ce qui a vraiment dû le motiver à faire ça, à mon avis, c'est ce qu'il a vu et ce qu'il n'a pas pu supporter. J'ai réuni tous les responsables des communautés juives et des synagogues, des villes, de ces villes-là où il y avait toutes les attaques, où il y avait des synagogues qui étaient brûlées, cocktails Molotov et agressions. Et donc on s'est aperçu que la propagande anti-israélienne, c'est la source de l'antisémitisme aujourd'hui. Tais-toi, à genoux, à genoux. והתהליך הזה של קשירת היהודים האירופיים לכל מה שמתרחש בישראל קורה היום ביתר סט באוניברסיטאות. הנה כאן מדמים הסטודנטים מהתא המוסלמי באוניברסיטה מחסום ובו מציגים את חיילי צה"ל במופע של התעללות בפלסטינים תמימים. ולדבר הזה בדיוק קוראים האנטישמיות החדשה. בויקוט ישראל! בויקוט ישראל! L'anti-israélisme est devenu une passion française, une passion très trouble, voilà, et qui de mon point de vue en effet a pris le relais de l'antisémitisme. Bienvenue en Palestine. Bonjour, bienvenue en Palestine. Qu'est-ce que c'est? Ça, c'est des tracts pour aller en Palestine au mois de le 15 avril. Et j'espère qu'on sera nombreux pour aller en Palestine. Je suis palestinien. Moi, algérien. Ah, algérien. Algérien. Je vais ici. אנחנו מגיעים לכנס של תנועת יורו-פלסטין שמנסה לשכנע פעילים להצטרף למטס לישראל שאותו הם מתכננים. המטרה היא לארגן ולהביא כמה מאות פעילים בו זמנית בכמה טיסות לישראל ולהביך בכך את רשויות ההגירה בשדה התעופה ולייצר פרובוקציה תקשורתית. Et enfin, vous avez Olivia Zemmour, présidente de Europalestine. אווירת קמפוס רדיקלית ונושא סקסי כמו הסבל הפלסטיני, מאחדים לרגע בין אירופים ותיקים לאירופים חדשים, בין פרופסורים לאנשי שכונות, אירופה הרב תרבותית. אולי זה המחנה המשותף שיש לה. Do you want to say a few words about what kind of television is it? The question is in the room. Sorry to interrupt. Actually, we live in the area that you're going to, and we are journalists. It was very new for us to find the reality here in France and in Europe in general. There is places that you can't go in. There's a lot of tension in the street. Can you give a few examples of the problems you met in Paris? Yeah, we tried to enter a few neighborhoods today. You tried to enter with your camera as a television?
Yeah, or just you can ask. You just can walking like that. No, television, of course. You're not allowed exactly to go. Okay. My question is that there is a lot of tension in your society. The problem is not religion problem. I'm not asking about religion. I felt that you not to deal with your problems. Okay, can you please stop? Can you please stop? Le problème il est en Israël. Si vous rentrez en tant qu'Israélien à la mosquée et vous faut sortir, et moi je vous fais sortir. Yes, j'ai rendez-vous dans une demi-heure. Ta gueule, une demi-heure. Je crois que tu vas coucher ici, toi. Ah non. Ferme-la. Sûr que c'est pas une bombe, ça. C'est l'horreur. Allez, avance. In the University of Brussels, there have been many Jews who have given a fantastic reputation to university. We even had a Nobel Prize who was Jew. So you have a lot of time in your office now that you're out of the university. Yeah. פרופסור ז'אק ברושי, מומחה בינלאומי לנוירוכירורגיה וגם חבר בסנאט הבלגי, וגם יהודי, היה עד לא מכבר חבר בכיר בוועד המנהל של האוניברסיטה החופשית של בריסל, וחווה מקרוב את השינוי שהתחולל במוסד. I have said at that time that for me, free university was a free anti-Semitism university. The problem is that they import in the university the conflict of the Middle East. And that is not normal. Hey! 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 Les soldats ont des consignes claires. Il s'agit d'humilier les Palestiniens. Il s'agit de ne pas les traiter comme des êtres humains, mais comme des animaux. Hello. Shalom. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. Welcome. מה זה המועדון שלך? כן, זה הבניין שלנו, של הסטודנטים היהודים. קטן. קטן, אבל בוא תראה. זה הבית שלנו, זה איפה אנחנו עושים את החגים שלנו. כמה חבר'ה אתם בתא? Between 200-300. אני סגור את הדלת, security reason. כי מסוכן, כי לא יודעים, יש אנשים שיש להם בעיות איתנו, זאת אומרת שצריכים כל הזמן להיות בטוח שהכל סגור, הדלתות, הכל. Each time when there is operations in the Middle East, there is directly links here, and when some people want to react and want to do something regarding to that. And so, behind the threats, there's all the time the question of justifications according to the fact that we are Jew. I can't stand that when I'm talking with someone and telling, no, tomorrow is Shabbat. So, if I tell that, he will know that I'm Jewish. It's a good thing or not that he will know that I'm Jewish? I have decided that my place was no more in the board of the foundation. I have decided that I will not use any more my name, because people know me very well. I will not use any more my name to raise money. He was really fed up. He was telling them, just forget the fact that I'm Jewish and look at what is happening here. Don't you think that there is a problem? Yeah, maybe, but you know, you have to understand that we were afraid that there will be any kind of revolt by the Muslim people. So we just try to say it's okay, but you have to understand and blah blah blah. Siamo venuti qui all'Adidas perché a Tel Aviv si sta svolgendo una maratona che è sponsorizzata appunto dall'Adidas. גם מחוץ לאוניברסיטאות פועלים ארגונים אנטי-ישראליים שקוראים לחרמות שונים נגד ישראל. ה-BDS הוא ארגון הגג האירופי, שקורא לחרם על מוצרים מתוצרת ישראל ופועל בכל אירופה, בעיקר במרכזי קניות ובשווקים, כמו כאן בבריסל. פשטה לגרוס דאט סיופלה. פשטה לגרוס דאט סיופלה פנון הרמדאן. הלימון פשטה לגרוס דאט. סוטו לדאט הפרובנאות ישראל. זה פרודמיס של יותר פלסניה, פרדס ישראליין. הלו, nice to meet you. Hi, how are you? I'm fine. We're distributing leaflets. You see, leaflets against Israeli dates. Who consume actually dates? Here? Mainly the people who are doing the Ramadan. Most of them Muslim. We try to get concrete targets by which you can make a difference. Are you working for boycotting another criminal regime? We are focusing on our target is Palestine, so we're only focusing on that.
We don't have time to get involved in other kind of But you heard that in Syria there were 15,000 people killed. Yeah, yeah, we know about that. Yeah. There are so many other places where people are killed. How many Palestinians are killed in this Syria? We are not actually focusing. I don't know the exact figure. So approximately, know. You know? I have no idea. Tens, hundreds, thousands? Hundreds, but I can't tell how many. Mm-hmm. Before, we had to justify, for example, why they react, why it is the situations, to talk about, for example, nationalism from Palestinians and explain it. No, the question is not a question of nationalism or not, they deserve a country. The question is, Israel doesn't deserve the right to be there. Officially, you are recognizing Israel as a country? The Belgium, yes, of course. No, your organization. I don't find the need to talk about Israel or not Israel. Okay. Sorry, don't film this. In the parliament of Brussels, for example, we have a great number of Muslim parliamentarians. They came to present a resolution to condemn Israel for what happened with the boat coming from Turkey, Marmara boat, you remember that. So what is the interest to condemn Israel at the level of the parliament of Brussels area? They import the conflict here. And of course, in the young generation, they are popular. The hunger strikers, they refuse to be fed by the hands of the oppressor. The hand black remind me the slaves, the black slaves. So the Palestinian issue is favorite? It's very important for me because I was in Palestine in 1999. קרלוס לטוף הוא קריקטוריסט ידוע ממוצא ברזילאי לבנוני, שהתפרסם בעיקר בעקבות העבודות שעשה למען המאבק הפלסטיני. Probably one of the favorite cartoons to Israelis and Zionists. What is it? The Jewish guy is representing Israel. He's a kippah. Yeah. He's a religious. Not exactly, but represent Israel. Okay. The Zionists say, it's anti-Semitism. It's hatred against the Jews. This is a strategy to discredit. People say that your work contributes to new anti-Semite feelings. Mm-hmm. They say this. You have any proof my cartoons are helping people to beat Jews in the streets? Do you have any proof of this? אני יכולה להגיד לך שכשהיה מבצע עופרת יצוקה, אני הלכתי להפגנת נגד, להפגנה למען שלום. כן. והגיעו לשם אלפי פלסטינים, וזה היה מאוד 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 אלים. ההפגנה הזו בה השתתפה אילנה, התארגנה כביכול בספונטניות, ועקבותיה החליטו ראשי הקהילה היהודית במלמו, שהגיע הזמן להפסיק לשתוק, וארגנו הפגנת תמיכה בישראל. האירוע הזה, בנוכחות רוב הקהילה היהודית של מלמו, הפך לנקודת המפנה, והעוינות הקרה בין היהודים למוסלמים התחלפה באלימות גלויה. Started throwing bottles, rotten eggs, rocks, and in the end also firecrackers. I came over together with a photographer. One of these bombs landed about a couple of 10 yards from where I was standing. I thought the police would then drive them away. They didn't do that. Forced into that tiny alley over there. אף פעם לא הרגשתי מאוימת בשוודיה. אף פעם לא הרגשתי, מאז שהגעתי ב-76. אף פעם לא הרגשתי שאני צריכה להסתכל מי נמצא שם ומי שם. אבל מאז שהייתי בהפגנה הזו, לא יכולתי לישון יותר. הרגשתי, כן, לא יכולתי לישון. במשך תקופה ארוכה. هنا على بلدان ديمقراطية. كل شخص عنده حريه يعني يعبر اللي بداخله بس لو لكن الشارع واضرب واحد لا لا بالعنف اكيد مو جائز بس هم ما ضربوا يعني ما ضربوا احد صار بيناتهم It's not correct what you're saying. You know that Nouriel, my son, was
hit, beaten by a Lebanese guy. You remember? Yeah, and that you had Malmo, to. It's not Muslim. It's a city. No, it's not. You're a Muslim. Talking like it's a Muslim city. It's our 3 years ago. Yeah, right. But it is still. I'm still thinking about it. I'm talking about the threat that I'm having. Who's getting the threat? I'm getting the threat. But do you have proofs for it? تعرف كل مظاهرة بحركوا على إسرائيلي وبحكي الصهاينة واليهود وهيك هيك هيك. ديمقراطية غير حرية. The Jewish population in Sweden are assimilated. They respect the Swedish culture and the Swedish laws, and they don't segregate themselves. מפלגת ה-SD, השוודים הדמוקרטיים, היא שריד מודרני של המפלגה הנאצית לשעבר בשוודיה, וכיום יש לה 20 מושבים בפרלמנט. המצע שלהם כמובן מתייחס למלחמה בלתי מתפשרת בכל מה שקשור להתנהגות של המהגרים ובכלל לכל מדיניות ההגירה. Everybody who is speaks out against immigration and multiculturalism are directly labeled as a neo-Nazi but we are a party who are the most favorable towards Israel. We have defended Jewish interests in Sweden in every aspect. For me, Israel is a sort of an island of democracy and freedom of speech, surrounded by Muslim radicals who want to throw all the Israelis into the sea. So here's a picture of Philip de Winter. And this is the day he came into the parliament for the first time. And instead of raising his hand normally, he decided to do it in a different way. That this is not a party that the Jewish community should do business with. Tell me, what about the Jewish voters for your party? There is? Not publicly, no. Not publicly. But behind the scenes, I can assure you that there are a lot of them who are sympathizing with our cause and with our party. Yes, of course. I think in Antwerp about 25-30% of the Jewish population is, maybe more, is voting Blanc's blood, yes. יהודי אסור לו, לפחות באופן רשמי, להזדהות עם משהו שמריח עם שנאת זרים. והיום, למי קיצוני יכול להיות מישהו שבשכנות אליו קם לו מסגד? אז הוא מצביע להם, הנה קיצוני. You know the party of the winter? Philip de Winter, yes, yeah. Did you vote for him? I don't know. You don't know if you vote for him? I'm not sure. I don't know. You don't know if you vote for him? No. הם תמיד יתמכו בישראל. הם תמיד יחפשו את הקשר היהודי. זה שווה להם, זה טוב להם, זה מצטלם להם טוב, יהודים שנותנים להם לגיטימציה, והם ישלמו המון המון כסף, לדעתי, על יהודי שיהיה מוכן... מחמד, קוראים לזה יהודי מחמד. יהודי מחמד, כן. It doesn't weird that the Jewish city is such a party for you? No, not at all. I mean, I joined the party because I agree on the problems with immigration in Sweden that we had, and problem with the multiculturalist agenda. I'm moving out from Malmö. Jews today, the Muslims, you know, it just changed people's saying. No, that's what people think, but I don't know where they base that on. A twist מטורף של ההיסטוריה, הימין האנטישמי מחבק את היהודים מכאן. I think the Muslims today are like the Jews in the past. מן הצד השני, השמאל הרדיקלי עם המוסלמים רותם את האנטישמיות הנאצית ואת השואה כדי לתאר את מצב המוסלמים באירופה היום. The Jews has the motto never again, right? And I think we need to pay attention to this situation which we already saw in the past for not to repeat now against the Muslims. בגרמניה, בגלל הרקע ההיסטורי של המדינה הזו, יש כאן הימנעות, גם בפוליטיקה וגם בתקשורת, מלדון באופן בוטה, ישיר, כמו בשאר מדינות אירופה, בסוגיית המהגרים. גם בעניין היהדות והאנטישמיות, קורה כאן דבר מאוד מאוד מוזר. בגלל זיכרון השואה שזועק מכל מקום כאן, ובעצם שם את היהודים ואת המהגרים כמעט באותה סירה. This is the old synagogue which stands here, was built before the war. This is the Beis Midrash, a synagogue for the students, where they're learning. There are two policemen 24 hours here outside. And we have also security during the day from 6 till 10. Muslim people, they don't understand why there is so much police in front of Jewish buildings, but not in front of mosques. Aslan Jujik, he bat limhagrim mi Turkiya, chaya bishnei haolamot, umenasa legasher al ha'pe'arim shebein ha'keilot. Also heute war das Thema der Führung
ist das im Islam nicht auch so? Und in dieser Führung ging es eben darum, Ähnlichkeiten zwischen dem Judentum und dem Islam zu zeigen. Talit, einen Gebetsumhang, ja, auch im Islam, vielleicht habt ihr schon mal gesehen, sind Männer und Frauen beim Gebet verhüllt. Ja, diese vier Fäden, die sogenannten Sitzit. Im Islam haben wir etwas anderes, um den religiösen Mann an seine Gebote, an die Religion zu erinnern. Vielleicht magst du sagen, wie man diese Kette nennt? Tesbih nennt man. Tesbih. Wie heißt du? Ahmed. Ahmed? Es ist die Jüdin Blumenfeld, die sich bei der Frau Heichert, Berlin W. Pauser Straße 38, von drei Treppen heimlich versteckt. Heil Hitler. What you study about the war and the Holocaust? War was terrible, of course. I mean, it's like when today comes Merkel and want to kill us because we are Muslims. אבל אפילו אסלו מסרבת לקבל את ההשוואה בין מצב היהודים באירופה לפני השואה למצב המוסלמים שם היום. Jewish people before the war, they were Germans, okay? They were Germans, they were, yeah, Germans. So, and with the immigrants today, it's different because they are not seen as Germans and they were never seen as Germans. Do you remember a Jew who has put the fire to a mosque? I don't remember. And so on and so on. No, even in the past. No comparisons, it is... No. כמעט 70 שנה אחרי סיום מלחמת העולם השנייה, נראה שהאנטישמיות מרימה ראש מחדש, ונדמה שהקהילות היהודיות באירופה שרויות היום במצב של חוסר ודאות, במיוחד כשכל פעולה של ישראל תשפיע עליהם, מה שמגביר את התחושה שאירופה, שוב, אינה בית חם ליהודים. אתה מגדל פה ילדים, זה פוגע בחיים, זאת אומרת, הילדים לא הולכים לבית ספר, ראיתי שהם לומדים באינטרנט באיזה מין סוג של... אני אף פעם לא דיברתי איתם על זה, אבל הם יודעים שיש אנשים ברחוב ששונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים, ושצריכים להיזהר, ולחוות את השנאה הזאת לעצם קיום שלהם, זה לא מרגיש טוב. We are all kind of negative on the future. We know that our only chance is to speak several languages, to have a good degree, and have the opportunity to live. ממש קשה לי. ממש קשה לי לחיות פה עם האווירה הזאת. אני חושב שצריכים, כל היהודים פה, לשאול איפה אתה רוצה לחיות בעתיד. אתה רוצה להישאר פה, אתה רוצה ללכת לישראל. כי פה אין עתיד. חיים בגלות. במיוחד פה, בחיים של הרגע הזה. מה שאנחנו בעיקר מנסים, לא לעורר רעש. It's time to react and to be severe. Otherwise, I'm not optimistic for the future. אתה חושב שיש סיכוי לכל המאבק הזה שאתם עושים? כן, יש סיכוי אחד שעזוב את המדינה. כי אני חושב שזאת המאבק הזה הוא אבוד כבר מראש. כי אנחנו לא מספיק חזקים. כשלא הייתי בהפגנה הזו, לא הרגשתי את זה כל כך. ופתאום לא יכולתי לישון יותר. אמרתי, ריבונו של עולם, אני מבינה למה יהודים ממלמו עזבו את מלמו. ואני בכלל לא נולדתי פה, אני לא צריכה להיות פה. הבעל שבאתי איתו לפה, הוא כבר אינו לידי. הבן שלי בישראל. בשביל מה אני צריכה ללכת ולשאת את כל המשקע הזה? אני פשוט לא יכולה להישאר פה. לא יכולה. וזו פעם ראשונה שזה קורה לי, במשך 36 שנה. אף פעם לא היה לי דבר כזה. השתנתה אירופה? מאוד. מאוד. לצערי. כי זה היה הבית שלי. זה בעצם הבית שלי הרבה יותר שנים מאשר ישראל. אני אומרת את זה בכל רם. אני כבר לא יושבת ומערערת בזה לבד בבית. בס אול מרס מה מנעת על השם. פעם ראשונה הוא שומע את זה ממך. אני לא אספר את הכל. אני לא יכולה, זה כבד לי לשאת בזה, ואני לא יודעת אם אני יכולה, בדיוק עכשיו כל הדברים יסתדרו לו כל כך יפה. אבל תראי איזה סימבולי זה, שבדיוק החיים שלו מתחילים להסתדר, אצלי זה, החיים שלך מתחילים להיגמר. כן. ואת מסיימת כ... כן, אני מסיימת כיותר מפליטה, כן, עם המון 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 משקע. והוא מתחיל כבר פחות פליט יותר אזרח. זה אומרים איך שגלגל מסתובב. יכול להיות שאת מפנה את הזירה לכוח האמיתי שעולה פה.
כן, יכול להיות. יכול להיות.